העינוי הפיזי מתרחש, אתה נפשית לא נמצא שם לגמרי. כמעט כל אפיזודה של עינוי הסתיימה במסך שחור, הובילה אותי לאיזשהו מצב של עילפון. חוק יסוד כבוד האדם וחירותו קובע, ואני מצטטת, אין פוגעים בחייו, בגופו או בכבודו של אדם באשר הוא אדם. עינויים הם הניגוד המוחלט לכבוד האדם. עצם הרעיון להפוך אדם למכשיר, להפוך את הכאב הפיזי או הנפשי שלו למכשיר, להשיג מידע, בין אם זה מידע איפה נמצאים חיילים, בין אם זה מידע איפה נמצאים שותפים לארגון. לא עושים את האדם אמצעי להשגת מטרה. אין לך שום אמירה, שום שליטה ושום ידיעה על מה שקורה. אתה הופך לאובייקט בידיים של אדם אחר. האמנה הבינלאומית נגד עינויים אוסרת באופן מוחלט שימוש בעינויים בכל מצב שהוא. זה אחד מהאיסורים המוחלטים הבודדים שמוכרים במשפט הבינלאומי. האיסור נגד עינויים חל על כל מדינה בעולם, בכל פקיד ציבור בעולם, בין אם בימי מלחמה ובין אם בימי שלום. הרבה אנשים חושבים שהמונח עינויים מתייחס רק למעשים הכי הכי אכזריים, שבגללם אדם הופך לנכה כל ימי חייו, או נגרם לו כאב פיזי גדול. אבל זה לא מדויק. הדבר הבסיסי ביותר שנוכח בתוך החוויה אז וגם היום בתוך החיים שלי זה קודם כל האלמנט של החוויה של הפחד. אם אתה חוקר שבק ואתה יודע שהכי יקר ללבו של האדם הזה שאתה חוקר אותו הוא אמא שלו, ואתה עושה שימוש באמא שלו, אתה מביא אותה כדי לגרום לו כאב, זה כשלעצמו עינוי. יש פסק דין של בית הדין הצבאי לערעורים שמגלה שמגד במילואים לקח ילד, הפשיט אותו, איים להרוג אותו, הביא אש בוער ליד עברי המין שלו, וכל זה על מנת שהילד הזה או הנער הזה יגלה איפה אבא שלו ואיפה אבא שלו המסתיר נשק. עינויים כשהם מתבצעים, מתבצעים בדרך כלל במקום, בצנעה, במקום מוסתר, כאשר חוץ מהקורבן שלהם אין עדים שהם אינם אנשי הכוח או הרשות שמבצעת את העינויים, ולכן קשה מאוד בדרך כלל להוכיח עינויים. בדרך כלל הטענה שבוצעו עינויים היא טענה של מילה נגד מילה. החוויה הבסיסית של עינוי, שאדם מענה אדם, היא חוויה שלא עוזבת את הקורבן. אדם שטוען, עינו אותי, והרשות לא חוקרת, או עושה חקירת טיוח, אומר לנו בית המשפט האירופי לזכויות אדם במספר פסקי דין, זו תחשב הפרה של הזכות להיות חופשי מעינויים, כי הזכות להיות חופשי מעינויים היא גם הזכות להיות באמת חופשי מעינויים, אבל גם הזכות שיחקרו כראוי טענות שבוצעו עינויים. מדינת ישראל פה, במרחק של כמה מטרים מאיתנו, ממשיכה לקיים עינויים. מערכות הביטחון שלה מאמינות שכדי לשמור לאזרחים, עדיף לפגוע באזרחים אחרים. אנחנו פה בישראל מפגינים כנגד זה. כמו שהיום אנחנו לא נחזיר עבדות, כמו שהיום אנחנו לא נחזיר אחורה את השעון לתקופה שנשים לא יכלו להצביע, אנחנו לא יכולים להחזיר את הקדמה שאנחנו הגענו אליה ולהמשיך עם העינויים. בספטמבר 99, בית המשפט העליון קבע ששורה ארוכה של שיטות חקירה הם בעצם עינויים אסורים ופסל אותם. מדינת ישראל חתומה על אמנה נגד עינויים. אמנה, והיא קיבלה על עצמה התחייבות לא לענות. ובכל זאת מדינת ישראל על מנגנוני הביטחוניים השונים מענה. ומענה הרבה. מדי פעם אנחנו שומעים הצדקות. היה צורך, האישה הפצצה מתקתקת, האישה ידעה כל מיני דברים שסיכנו חיי אדם. הכל בערבון מוגבל, כי אנחנו לא שומעים אף פעם את הצד השני. מה שבטוח שהאיסור על עינויים הוא איסור מוחלט,
ומדינת ישראל מענה.